שבות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם, התברך, נלמד היום הלכה מיוחדת. מופיעה בגמרא, במדרשים. מי שלומד את הדף היומי, מופיע בדף היומי הרבה פעמים. זה הלכה שאומרת לעולם, שתדל אדם לקבל פני מלכי אומות העולם, שאם מזכה יבחין בין מלכי האומות למלכי ישראל. מיד נתעסק עם זה. למה אנחנו מדברים על זה? כי כמו שאנחנו יודעים, השבוע צריכים להגיע לפה ראשי מדינות מכל העולם, פקקים, ברוך השם. איך האדם אמר, מה לי ולצרה זו, הפקקים, הכאב ראש וזה? אז מיד נראה שזה בכלל לא פשוט. וזה ממש, יש בזה גילוי כבודו של הקדוש ברוך הוא. ההלכה אומרת שכשאדם רואה מלך ממלכי ישראל, כלומר שחלק מכבודו לבשר ודם, כשהוא רואה מלך ממלכי אומות העולם, שחלק מכבודו ליראיו, מלך ממלכי אומות עולם שנתן מכבודו לבשר ודם. זה חלק מכבוד השם. הכבוד שלהם זה חלק מכבוד השם. וזה דבר משמעותי, אבל נלך כסדר לראות כמה וכמה דברים. קודם כל צריך לדעת שחלק מהציווי שציווה הקדוש ברוך הוא את משה רבנו כשהוא הולך אל פרעה, כתוב שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו לבני ישראל, ואל פרעה מלך מצרים. אז רש"י במקום מביא את מה שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, מה ציווה השם את בני ישראל משה? להנהיגם בנחת, כן? כי תאמר שאהו בחכך כאשר יישא האומן את היונק, כן? מה פירוש? איפה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאהו בחכך כאשר יישא האומן את היונק? אז אחד המקומות זה כאן, שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תנהיג אותם בלחץ. יש מספיק סיבות, היו מספיק סיבות במשך 40 שנים של ישראל במדבר, שהכעיסו את משה רבנו. והקדוש ברוך הוא אומר, תנהיג אותם בלחץ. כן, באורך רוח כאשר יישא האומן את היונק, וציווה אותו על פרעה מלך מצרים. מה ציווה אותו? לנהוג בו כבוד. תגיד, לנהוג כבוד בפרעה? הרי אנחנו מכים אותו, נקה אותו בכבוד. כן? מה הכבוד? אבל זה כבוד מלכות. אותו דבר אנחנו מוצאים אצל אסתר, שאסתר אמרה על אחשוורוש, הצילה מכלב נפשי. והיא חשבה שבגלל זה הסתלק ממנה רוח הקודש. אמרה, שמה מפני שקראתיו כלב, אחשוורוש הזה הוא שותף לאמן בגזרת, נעשה אותו טבעת, נתן אותה אפשרות להשמיד, להרוג ולאבד. אז טוב לקרוא לו כלב לכאורה, לא? יש כבוד מלכות, והמשנה אומרת, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. מי שחושב שבלי מלכות יותר טוב, אינו אלא טועה. גם מלכות, כמה שהיא לפעמים שלילית, היא עושה סדר, ואפשר איתה להסתדר. אנחנו לפעמים מקטרים פה, מקטרים שם, בלעדי המצב הרבה יותר גרוע. אז כתוב שבפרשה של השבוע, שהשם ציווה את משה רבנו לנהוג כבוד בפרעה, זה לא מנע ממנו להתווכח איתו ולומר לו, לא תישאר פרסה אחת וכו'. כן, בתקיפות רבה. אז אם כן, ניגש רגע לגמרות. הגמרה אומרת, יש כמה גמרות, אחת נתחיל בדף יוטט,
בברכות כתוב, תשמע דאמר רבי אלעזר ברבי צדוק, מדלגים היינו לגבי ארונות של מתים לקראת מלכי ישראל. זאת אומרת, מדבר אפילו בכהנים. כהנים נכנסים לבית אלמין, ובבית אלמין הם היו מדלגים על קברים, או ארונות של מתים לקראת מלכי ישראל, כדי להספיק לראות איזה מלך שעובר. הכהן נמצא בצד אחד של בית אלמין, המלך עובר בצד השני, אם הוא לא יעבור דרך בית אלמין, אז הוא עלול להפסיד את המלך שעובר. אמרו לו, מותר לך לעבור בתוך בית אלמין, לדלג על הקברים, כדי לראות את המלך, ולא רק לקראת מלכי ישראל, אלא אפילו לקראת מלכי אומות העולם, שאם יזכה, יבחין בין מלכי ישראל למלכי אומות העולם. מה זה שאם יזכה? רש"י אומר שיראה את ההבדל. אתה תראה את ההבדל? כל אחד יראה את ההבדל? מי אמר שאני אזכה לראות מלך המשיח? למה כבר עכשיו התירו לי איזשהו דבר ש... איסור דה רבנן, הגמרא מסבירה שמדובר פה שזה איסור דה רבנן, שברוב הקברים יש מרווח בין הנפטר לבין התקרה של הארון או של הקבר, של לפחות טפח, ואז יש חציצה בתומעה. זה אסור מדה רבנן, וזה חכמים שאמרו שזה אסור, התירו בשביל שתראה מלך גוי. ובגמרא יש סיפור, סיפור מפורסם, תנו רבנן. הרואה מלכי ישראל, חכמי ישראל, אומר ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. חכמי אומות העולם, ראית איזה גוי שקיבל פרס נובל, אומר ברוך שנתן מחוכמתו לבשר ודם. הרואה מלכי ישראל, אומר ברוך שחלק מכבודו ליראיו. זה כבוד השם, מה שאתה רואה את כבוד המלך, שהוא לבוש בגדים יפים, או שהוא נוסע עם שיירה של מלכות. אתה רואה, ברוך שחלק מכבודו ליראיו. כן? אתה רואה מלכי אומות העולם, ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם. חלק, במקום נתן, ההפרש ברור, חלק זה, ממנו חילק. חילק, חלק, נתן לו חלק, נתן, זה פחות מחובר. כך או כך, זה מצווה. אני אומר את זה, אנחנו שגרים כאן, באזור הזה, קריית משה, פעמים רבות רואים את השיירה של ראש הממשלה עוברת. אתה רואה את השיירה עוברת, כמה מכולת מקדימה, כמה מכולת מאחורה, מפעילים את הסירנות, נכון? עוברים באדום, נוסעים. יש כאלה אומרים, מה? תחכו אותם ברמזור. לא, אל תחכו ברמזור, סעו. הכבוד שלך זה חלק מכבודו של הקדוש ברוך הוא. תכף נראה עם איזה מנהיג בעולם נקרא מלך. האם כל מנהיג נקרא מלך? אולי לא כל מנהיג נקרא מלך, מיד נראה. אבל גם אם הוא לא נקרא מלך לברך, כבודו זה חלק מכבודו של הקדוש ברוך הוא. בגמרא יש סיפור עכשיו, סיפור מפורסם. אמר רבי יוחנן, לא רק תברך אם אתה רואה, אלא גם תשתדל. לעולם ישתדל אדם לרוץ לקראת מלכי ישראל, וכולי למה שהזכרנו מקודם, וגם מלכי אומות העולם. הגמרא והיה סיפור, רב ששת סגן האור אבי, היה עיוור רב ששת. אבי כעז לכולם ולקיבול אפי מלכה, הלכו כולם לראות את המלך. וקם אז על בעדיו רב ששת, אשכחי האומינה, ראה אותו גוי אחד, צדוקי אחד. אמר לו, הגוי הזה בלגלוג, רב ששת הייתה עיוור, מלא, חץ בלנהרה, קגנליה, תרגום, הקדים המלאים הולכים לנהר לשאוב מים. הכלים השמורים, לאיפה הולכים? מה תשאב? הכלי שבור, אז אתה לא יכול לשאוב, הכל ישפך לך. כאילו הוא אומר לו, אני, בן אדם אני רואה, אני, אתה עיוור אתה רב ששת, מה תראה? אתה לא יכול לראות. אמר לו רב ששת לצדוקי, תחה זה, דיאדון נטפה מנך, תסתכל שאני רואה, יודע יותר טוב ממך. מספר את הגמרא, מגיעים שם על לרחוב שבו היה אמור המלך לעבור, חלף גונדה קמייטה, עוברת השיירה הראשונה, כי כאב שם, היה רעש. אמר לה, אומינה, את המלכה, אומר הגוי הזה, המין, מין זה בדרך כלל נוצרי. אומר לו, הנה המלך בא. אמר לרב ששת, לא קעתי, זה לא הוא.
חלב גודן תניתה, עברה הקבוצה השנייה של אלה שעוברים לפני המלך. כן, מפנים את הדרך. כי כהבשה, ירש, אמר לאהומינה, אשתה קעתי, הנה הם עושים סירנות, המלך בא. אמר לרב ששת, לא קעתי מלכה, זה לא המלך. חליף תליטאי עובר את הקבוצה השלישית, כי קשתקה, בלי סירנות, בלי רעש, בלי... אמר רב ששת, ודאי אשתה עתי מלכה. רב ששת העיוור אומר, הנה עכשיו המלך עובר. אמר לאהומינה, מינה לך, איפה אתה יודע? אמר לו רב ששת לצדוקי הזה, למין הזה, דמלכותא דארעא כאין מלכותא דרכיה. אם אמרנו שהקדוש ברוך הוא נתן מהכבודו לבשר ודם, או חלק מכבודו ליראיו, אז זה אותו סוג, נכון? אז מלכותא דארעא מקבילה בהתנהלות שלה כמו למלכותא דרכיה. ושם כתוב, אצל אליהו הנביא, צא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עבר, ורוח גדולה וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים לפני השם. ואז הפסוק אומר, לא ברוח השם, ואחר הרוח רעש, לא ברעש השם, ואחר הרעש אש, לא באש השם, ואחר האש, כל דממה דקה. אז כמו שאליהו הנביא, רק כאשר באה הדממה הדקה אחרי הרוח והרעש והאש, זה השכינה שעוברת, אותו דבר גם מלך בשר ודם. כל הצופרים זה רק לפני. כשהוא עובר, אין שום צופר, אין שום סירנות, זה הכל לפניו ואחריו, הוא עובר בשקט. כעת המלכה, כשמגיע באמת המלך, פתח רב ששת וקם, מברך לי, תחיל לברך. בפשט הברכה שהוא ברך זה ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם, ככה מברך. לכאורה זה הפשט, זה הברכה שלו. כן, אמר לאהומינה, להוא למד לו חזית לכמברך, אתה לא רואה אותו ואתה מברך. אבל באמת הסתבר שרב ששת, עם כל העובדה שלא היה לו עיני בשר, עיני רוחו היו מספיק גדולות בשביל לראות את המציאות. זאת אומרת, הגמרא, מה היה ועל ידה אומינה? מה קרה להאמין הזה? שככה בא לצחוק על רבי, רב ששת בסוף יצא, כמו שיצא, בביזיון, איקא דאמרי, חברוי כחלוי לעיני, חבריו נקרו את עיניו, איקא דאמרי, רב ששת נתן בו עיניו, ונעשה גל של עצמות. כך או ככה, האמין הזה לא יצא טוב מהניסיון שהוא ניסה לבזות את רב ששת. אבל למדו מזה כמה וכמה הלכות, כמו שנראה בהמשך. האם אתה חייב לראות את המלך ממש? הרב ששת לא ראה את המלך. משמע לכאורה, שגם אם אתה רואה את השיירה עוברת, ואתה לא רואה את המלך עצמו, גם אז אתה מברך. אבל לא נקדים את המאוחר, זה באמת שאלה, ובאמת יש דעה שאומרת כך, כך כותב שלטי גיבורים, שאפילו אם הוא לא רואה את המלך עצמו, אלא רק רואה את המגן הגיבורים, שלטי גיבורים כותב ככה, כתב ושוב שוט שבות יעקב, שסומה מברך, כמו רב ששת, כן? וגם אם אדם לא רואה ממש, מברך. למה? כי כמו שרב ששת לא ראה ממש, ורק חש את הכבוד, והכבוד הזה הוא חלק מכבוד הקדוש ברוך הוא, אז הוא גם כן ברך. יש חולקים על זה, ומיד נראה. אחרי שהבנו מהסיפור של רב ששת, שכשאנחנו מברכים על פוטין שמגיע לפה, אתה לא אומר פוטין, זה לא אוהב ישראל, כן אוהב ישראל. אתה מגיע לפה נשיאה, מגיע לפה נשיאה אומות העולם, אתה לא אומר, זה כן, זה, אתה לא. אל תגיד. הכבוד שהם מקבלים, הסמכות שהם מקבלים מהציבור, זה שהוא מולך על 160 מיליון אנשים, זה כבוד. זה כבוד.
עד כדי כך, יש בגמרא סיפור, שוב, הכל בגמרא ברכות, עיד רבי יוסי בן אליקים, משום קהל הקדיש יש בירושלים, כל הסומך גאולה לתפילה, אינו ניזוק כל היום כולו. אמר רב זרע, איני, והאנסם חבי איצזקה, אני שמחתי גאולה לתפילה וניזקתי, אמרו לי, במה איצזקת? מה ניזקת? אמר, דאמתי את אסה לבמלכה, חייבו אותי להביא לבית המלך מס, הדסים. כן? בזמנם, המס היה את מי שהם תופסים ברחוב. כן? יש לזה הרבה דוגמאות בגמרא. אומרת הגמרא, אתם נמי מבא אלך למאייב, למייב, אגרה למח זה הפי מלכה. היית צריך להם כסף בשביל לראות את הפני המלך הזה שהטיל עליך מס. אז לא נזקת באמת. אולי בעיניך זה היה נראה כמו נזק, אתה רבי זרע, אבל באמת זה לא נזק. למה? כי באמת יש ערך ומעלה ומדרגה רוחנית חשובה כשאתה רואה את פני המלך, אפילו שזה מלך גוי, אפילו שיתן לך מיסים, אפילו שיש לך איתו דין ודברים, אפילו אחי יש לך עניין, למה? כי מכך אתה עתיד ללמוד דיני מלכות. שמעתי פעם פירוש אומר, מה הכוונה? כמו שמשה רבנו, איפה משה רבנו גדל? גדל בבית המלכות. למה? מפני מה הוא גדל לבית המלכות? כדי שילמד תכסיסי מלכות. ילמד איך מנהיגים מלוכה. העובדה שהוא, הקדוש ברוך הוא סידר לו לגדול בבית פרעו, זה נתן לו את האפשרות, ברבות הימים, להשתמש בכישרון הזה לטובה, לא באופן שפרעו משתמש, אלא באופן שצריך להשתמש לטובה. הרי מלכות, מה שנקרא קורס מנהיגות, זה עבודה רצינית. אז כך התורה באה מלמדת. אתה רוצה להנהיג מלוכת מלך המשיח? איך תדע איך עושים את זה? מי לימד אותך איך לעשות את זה? למדו אותך. תלך תסתכל איך עושים את זה באנגליה, איך עושים את זה בצרפת, איך עושים את זה באמריקה, איך עושים את זה ברוסיה, איך עושים את זה בכל מיני מקומות בעולם. תלמד את המקצוע, ותוכל בעזרת השם, באמצעות הכישרון הזה, גם אחר כך להניג את ישראל. אותו דבר היה אצל נחמיה. איך נחמיה ידע להניג את עם ישראל בבית שני? מי שמסתכל שם בסיפור של נחמיה, רואה שאצל נחמיה, הוא מצליח להניג מלוכה. יש לו את חוכמת ההנהגה. ולמות עזרה למשל, שעזרה היה תמיד חכם עצום. אבל עזרה לא מצליח לכפות את העם. אומרים בבדיחותה, מה ההבדל בין עזרה לבין נחמיה? אז כשעזרה רואה שהעם לא נוהג על פי הלכה, לא שומר שבת, נושא נשים נוכריות, אז הוא מורט את צערותיו. מרוב צער וכאב, או עזרה, שכל כך משה רבנו, מורט את צערותיו. אבל נחמיה, כשהוא רואה שהם לא שומרים שבת, הוא מורט את צערותיהם. ככה עושים מלוכה. יש תימור את הצערותיך, זה לא יעזור לך כלום. אבל אם אתה תימור את הצערותיהם, ותסגור, הוא סוגר להם את השערים, ועוצר להם את המסחר, והם בוכים לו, מה יהיה, הפסדנו כסף, חביבי, ככה עושים מלוכה. הוא רוצה למנוע שם את המסחר בקניונים שם בשבת, מה זה בקניון של נחמיה, בשערי ירושלים. אז הוא סוגר להם את השערים, וגרם להם הפסדים. אז הם עומדים לקח. מאיפה הוא יודע את זה? מאיפה נחמיה למד איך עושים מלוכה? גדל בבית ארתחשסתא, אז הוא משם, למד איך עושים מלוכה. אז זה מה שהתורה מלמדת, אני אומרת, אתה צריך ללמוד, גם ארתחשסתא הוא לא עולם מדבר צדיקים, והרבה הרבה יותר רחוק מזה. אבל שם אתה יודע איך מנהיגים מלוכה. אז אם אתה יודע, אז גם יתרו למד איך מנהיגים מלוכה, באה התורה אומרת, בוא, תן עצות, איך מנהיגים מלוכה. חוכמת המלוכה של ארעה, של כל מלכי אומות העולם, היא כי אין מלכות הדרכיה. לכן, כשרבי רבי אליקים מעיד בשם קהל הקדיש את ירושלים, הוא אומר, כמו תפילה, תפילה אנחנו מגדירים אותה כמו לקבל פני מלך. רש"י מביא את זה בשם גמרא ירושלמי. למה אתה בתפילת 18 אתה צריך לסמוך גאולה לתפילה? למה הדבר דומה? לאדם שבא ודפק על דלתו של מלך, דופק,
זה קריאת שמע אביר קוטע. כשאתה אומר גאה לישראל, המלך פותח לך את הדלת. כן, חביבי, מה אתה רוצה? כן? ואתה אומר לו, מה אתה רוצה? זה תפילת 18. תפילת 18 היא כמו לקבל פני מלך. מלכו של העולם. זה תפילת 18. ולכן אמרת הגמרא, אם אתה לא סומך גאולה לתפילה, למה הדבר דומה? אתה דופק בדלת, המלך פותח ואתה הולך. מה החוכמה? איזה היגיון יש בזה? זה ביזיון, זה לא היגיון. לכן, אנחנו סומכים גאולה לתפילה. אז לא במקרה, השכר שהוא קיבל, שהוא חושב שהוא עונש, השכר שקיבל רבי זרע, זה שנתנו לו לראות מלך גוי אמנם. אבל הכבוד של המלך הגוי, זה מעין הכבוד של מלכו של עולם. ובזכות זה שאתה שמחת גאולה לתפילה וקיבלת פני מלכו של עולם, זיכו אותך גם בעולם הזה לקבל פני מלך גדול, גוי. נכון, היית מעדיף לראות פני מלך יהודי, אבל גלות, בתקופת רבי זרע, אז זה מה שנתנו לו לראות. אבל אומרו לו, זה לא חובה, זה זכות. איזה איסורים מותר לעבור? הגמרא אומרת שרצים על גבי ארונות, למה? מכיוון שבדרך כלל ברוב הארונות יש רווח טפח בין הנפטר לבין תקרת הארון, וזה איסור דרבנן, ולכן התירו. אומר רבת יוסף, בסימן רשקף דלת, ביסורי דאורייתא לא התירו. זאת אומרת, לא התירו לך לנסוע לחלל שבת. היה פעם מעשה, סיפר לי הרב לזר, הרב של רוסיה, אומר, כשהוא נבחר, סיפור מעניין איך הוא נבחר, סיפור ארוך, אבל אין לנו זמן לספר אותו. סיפור פלא כזה. אבל כשהוא נבחר, הוא קצת חשש, והרב דחף אותו, ואמר לו, תלך, וזה, ומה שאתה צריך אני אעזור לך. ויום אחד הייתה איזה קבלת פנים של ההכתרה של פוטין או משהו, אבל זה היה בשבת. והוא בא לשאל רבנים, אמרו לו, לא יודע מה לעשות וזה, התקשר לרב. הרב אמר לו, תקשר מתי שאתה רוצה, אפילו באמצע הלילה. תקשר, אמר לו הרב, אמר לו, אתה מגיע. איך אתה? אתה תגיע. תחפש פתרונות. אז תשען באיזה מקום קרוב, שלא תצטרך לנסוע בשבת, כי כמו שאמרנו, לנסוע בשבת בשביל זה לא, אין יותר. איסור דאורייתא, כאילו, לא איסור דאורייתא, כאילו. ובסופו של דבר, מה שקרה שם, הרי כל מי שהיה נכנס שם לפוטין, אז עובר דרך גלאי מתכות ודרך כל דברים שיש בהם איסורי תורה, וברור, כל אחד מבין, זה אחד עם הנגיע העולם. מערכת הביטחון סביבו היא מאוד חזקה. אבל מצאו שם בקרמלין איזה פתח אחד שהיה, בתקופת הצאר לא פתחו אותו, שהוא דרכו אין אף אחד לא עובר. וחיפשו את המפתח שלו, לא מצאו, זה תקופת הצארים, זה מאות שנים, אף אחד לא פתח אותו. מצאו איזה אחד שאומר, זה כן, וכן, אני יודע איפה נמצא המפתח, מצאו את המפתח, הלכו, פתחו את השער, ראו, הוא נכנס, אפילו את המגנומטרים לא היה צריך לעבור. אבל זה שהרב אמר לו, זה חובה, זה חובה, יש פה סיפורים מאוד מרתקים, מה שהיה לכל אורך ההיסטוריה, יש סיפור שהיה בתקופת החתם סופר. העידה על זה ביתו. אחר כך, החתם סופר והכתב סופר והנכדים שלו, דנו בשאלות הלכתיות שנבעו מזה. אבל אחד המלכים שהיה בתקופתם, הוא היה, איך נגיד לכם מה שמו, הוא היה צריך להגיע ברחוב הראשי של העיר, ביום כיפור. ובאותו רחוב ראשי שהוא היה צריך לעבור, לא היה עירוב. והמנהג שלהם היה שכאשר המלך מגיע, המלך פרינאנד, אחד ממלכי הגויים, זה היה ביום כיפור. ואמרו לו, האם מותר להוציא ספר תורה ביום כיפור, ברחוב שאין בו עירוב? לקראת המלך, ושאלו את החתם סופר, אמר, מצד אחד, איסור דרבנן, כי זה קרמלית. מצד שני, יום כיפור, מה נעשה? הוא דיבר עם כל
שתדלנים שישתדלו ויעבירו את היום ההכתרה של המלך מיום כיפור ליום אחר כדי שלא יהיה חילול יום כיפור. לא הצליחו. חתם סופר היה פחד להזכיר את שמו. תמיד חכם מביל, מביל, מביל. אחד מגאוני עולם. והוא ראה שזה כל השתדלות של האנשים לא הצליחה. אמר, טוב, הלך בערב יום כיפור, נכנס לבית כנסת, התפלל לקדוש ברוך הוא, נפתחו ארובות השמיים, ירד גשם, שטף את כל העיר, את כל השערים שעשו לכבוד המלך, לכבוד ההכתרה שלו, הכל נשטף, דחו את ההכתרה לעוד כמה שבועות, אמר להם, ברוך השם, הכל יסתדר. אבל לא נפטרה השאלה הלכתית, האם זה מותר או אסור. אז היו כאלה שאמרו, יש תשובה, כתב סופר מביא את זה, אם התירו איסור דרבנן, מה השנה איסור דרבנן הזה, אלא איסור דרבנן הוא? התירו איסור דרבנן, אז התירו גם כאן, נוציא ספר תורה. מה תגיד? הוא אומר, כתב סופר, אפשר לקבל אותו בלי ספר תורה. הוא אומר, אף אחד לא יבין. מה יגידו הגויים? יהודים לא מכבדים את המלך החדש, יש לך איבה, יש לך שנאת חינם, יהודים באירופה בתקופה ההיא, חיים שלהם תלויים על בלימה. אתה יכול ביום הכתרה של המלך להרגיז אותו? מי יודע מה, יגידו, לא תראה את היהודים, תמיד כל המלכים כיבדו אותם בספר תורה, אותך לא מכבדים. אז הוא כותב הכתב סופר, שלפי דעתו, כן היה צריך לקבל את פניו, אפילו ביום הכיפורים, עם ספר תורה, גם מחמת מה שהלכה הגמרא אמרה שאם יזכה, ובכן, מכיוון שזה גם אם לא איסור דאורייתא, אז התירו. יש שאלה, מה נקרא מלך? מה ההגדרה של מלך שעליו אתה אומר שצריכים לקבל את פניו? אז המגן אברהם מביא בשם הרדב"ז, דלאו דווקא מלך, אלא הוא הדין שלטונין, זאת אומרת ראש ממשלה, כל אחד שהוא השלטון, דהיינו נגיד, אם זה באנגליה, אז המלכה לא נקראת מלכה, או הנשיא בישראל, הוא לא נקרא מלך, אין לו שום סמכות באמת. הוא סתם לטקסים, הוא נחמד. מי נקרא המלך? מי יכול לתת הוראת לצבא לצאת למלחמה? ראש הממשלה. ראש הממשלה פה, או ראש הממשלה באנגליה, כן? בארצות הברית, הסמכות היא בידי הנשיא. הוא השלטון. אז הוא אומר, מי נקרא מלך? שלטונים שאין עליהם עול המלך. זאת אומרת שהם ראש הפירמידה. אין מעליהם מישהו אחר. לשנות דבריהם ויכול לדון משפט מוות. יש אומרים ככה, נתניהו, אתה לא מברך, למה? אין לו אפשרות לדון משפט מוות. יש לזה מחלוקת. למה אין אפשרות מחלוקת? כי מצד אחד, באמת יש, כן, מה זאת אומרת, אין לדון. על פי החוק, מותר להם לדון משפט מוות. זה שהיום ישראל לדון משפט מוות, זה לא בגלל שהחוק לא מרשה. יש המדינה החליטה שלא רוצה. יש סעיפים בחוק שמתירים משפט מוות. על פי החוקים מותר. זה לא חוסר יכולת. כשרצו לי להרוג את אייכמן, הרגו את אייכמן. כשרוצים לחסל מחבל, מחסלים מחבל. אף אחד לא עוצר אותם. כשהם רוצים, הם עושים. גם אם יש לך בית משפט עליון, הם לא נמנעים בגלל זה מלעשות. כן? זה שלמלך יש מערכת משפט שעוצרת אותו, זה לכל המלכים הייתה מערכת משפט. כן? גם אחאב הייתה מערכת משפט. הגמרא אומרת, כל מלך חייב שיהיה לו מערכת משפט. התקוששו וקושו, כך אומרת הגמרא בסנהדרין. זה שיש מערכת משפט, זה לא הופך אותו לפחות מלך. ולפי זה, רוב אלה שיגיעו פה השבוע, יש להם דיני מלכות. על זה אבל יש שאלה. יש פוסקים שאומרים, של אלה שמגיעים עכשיו לא מברכים. למה לא מברכים? מכיוון שאין להם בגדי מלוכה.
איך הולך היום מלך? חליפה. היית פעם, הלך הולך עם כתר? זה פעם היה. אז על מה דיברו? דיברו פעם שהיה מלאכים הולכים עם בגדי זהב, חור, כרפס ותכלת, אחוז בכבלי בוץ וארגמן, על זה דיברו. לא על מלאכים שלהם שהולכים לפעמים עם חולצה, הולכים עם חליפה. אבל זה לא נכון. למה לא נכון? לא למה אני אומר לא נכון, יש דעות כאלה. יש דעות אחרות אומרות, עצם העובדה שהוא הולך בנוסע בשיירה, ומכבדים אותו שומרים לפניו, ושומרים לאחריו, ואלה עם האוזניים, וכל אחד עם השומרי ראש, זה יוצר את הכבוד. היום הוא הולך בגדי זהב, וגידו, אתה מצחיק אתה. כן? אבל אם הוא הולך עם השמירה סביבו, ואלה שלפניו, ויש אחריו, וכולם נוהגים בו כבוד, לא מחמת בגדי הזהב שלו, אלא מחמת היותו. מחמת השלטון שלו. אז זה הכבוד שלו. היום, ברוך השם, העולם מתפתח, ומכבדים אנשים, לפי, לא לפי המראה החיצוני, אלא לפי הסמכות הפנימית שלו. אז גם היום, אז זו התשובה של מה הדין, יש פשוט נבחר מכסף ששאל את השאלה הזאת. והוא אומר, אתה אומר ברוך שחלקת מכבודו, צריך להיות הכבוד, מה נקרא כבוד? אז הוא אומר, רק מלך שלך כבוד, אבל אם מלך הולך בלי כבוד, מה זאת אומרת הולך בלי כבוד? הוא יצא לחופשה, מסתובב כאחד האדם, או כמו שפעם כל הסיפורים של האגדות, שהמלכים הולכים באופן פשוט, אז הוא אומר, במקרה כזה, אין מלך בכבודו. יש תשובה, כותב אותה אחידה, קשורה לדבר הזה, בשם מהרה יצחקי, הרואה המלך בים בספינה קטנה והיא מכוסה, הוא בא לראה המלך, אך יודעים בבירור שהמלך שם, אומר אחידה, יכולים לברך, זה מאוד נפקמינה בימינו, אתה רואה את המכונית של ראש הממשלה, החלונות עושים בצבע שחור, כן? אתה לא רואה אותו ממש, אתה רואה את המכונית שלו. האם יכול? לא. אומר, היה מרב ששת, דהה וסגי נהור, ואפילו אחי ברח. כך כותב אחידה. הנכפה בכסף מקשה עליו. אומר, הפוסקים פסקו את הגמרא, אבל לא פסקו את הדין של רב ששת. אבל אחידה, בשם מערה יצחק, היא כותב שכן צריך לברך, מכיוון שזה כבוד המלך. אתה לא אמור לראות את האף שלו. אתה אמור לראות את המכלול. את המכלול, אתה רואה? לא רק רואה, אפילו אתה לא רואה. אתה רואה כמו שהרב ששת ראה, זאת אומרת, ראה בעיני רוחו, גם על זה אתה מברך. איזה מלך יש לכם היום מגיעים לפה? נדמה לי, כמה מגיעים? 40. אמרו לך, פוטין מגיע ברחוב יפו, טראמפ מגיע? לא מגיע. הסגן שלו, מייק פנס מגיע, טוב, מייק פנס הוא לא ראש הפירמידה, הוא הסגן. אבל נגיד, מגיע איזה, מי מלך בלגיה מגיע, אז הוא עובר בקינג ג'ורג' וכל אחד עובר ברחוב, אל מי תלך לראות? האם יש איזשהו מלך, יש לך עדיפות לראות אותו? אז יש בתשובות, במגן אברהם כותב, הוא כותב, הוא עונה תשובה לשאלה אחרת. הוא אומר, ראית אותו פעם אחת, הוא נמצא פה שבוע. כל פעם שאתה רואה אותו, כל פעם שהוא עובר ברחוב אתה תצא ותפסיק את הלימוד ותלך לראות אותו. הוא אומר לו, אתה פעם אחת צריך לראות אותו. אבל אם הוא בא פעם אחת עם שיירה של 10 מכוניות, ופעם שנייה הוא בא עם שיירה של 30 מכוניות, שזה הרבה יותר מכובד, אז מכיוון שאנחנו מדברים על הכבוד שלו, שהכבוד שלו הוא חלק מהכבוד של הקדוש ברוך הוא, והוא בא ועובר ביתר כבוד, צא פעם שנייה לקבל אותו. מכאן למדו הפוסקים, שאם אתה צריך לבחור איזה מלך לראות, תבחר את המלך שיש לו הכי הרבה כבוד. זה לא כבוד של פוליטיקה. אגם שזה מושג באמצעים פוליטיים. אגם שיש שם הרבה תככים והרבה פוליטיקה והרבה אינטריגות, זה לא משנה. זה לא כבוד של הפוליטיקה, זה כבוד שהוא חלק מכבודו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, חפש את המקום שיש בו הכי הרבה כבוד מלאכים. יש שאלה, האם מותר לצאת לחוץ לארץ בשביל זה?
אז אמרנו מקודם, זה שאתה הולך לראות את, את המשמר המלכה, מה שנקרא. אנשים הולכים לראות את אלה שעומדים, הכובעים האלה של הפרווה, לשמור את, את המלכה, לא, לא זזים, לא נעים, כמו שכתוב על השומרים שהיו בזמן מלך פרס. לא זזים ולא נעים, לא צוחקים, לא שום דבר. אבל כמו שאמרנו מקודם, זה לא נקרא לפי מה שהרדב"ז מביא, המגן אברהם מביא בשמו, זה לא, המלכה היא לא נקראת, למרות שקוראו לה מלכה, היא לא באמת מלכה. אין לה שום משמעות, אין לה שום תוקף, אין לה שום סמכות. יש לה כסף, מכסף זה לא, זה לא מלך. לראות את משמר המלכה זה שום דבר. זה הכל תיאטרון. אין לה שום ערך, אין לה שום כבוד, גם לא... אבל נגיד, יש לך אפשרות לראות מלך. האם תיסע לחוץ לארץ בשביל זה? שאלה הלכתית, יש אומרים, כמו שהתירו לדלג על ארונות של מתים וכהנים, והתירו שורד הרבנן בשביל זה, גם פה התירו, אבל ארץ ישראל לא שורד הרבנן, ארץ ישראל זה מצוות עשה מהתורה, כן? וישתם אותה וישבתם בה. אז אם כן, אין בזה יותר. יש שם שאלה מעניינת, מלך רשע, האם מברכים עליו או לא? נגיע למלך ירדן. יש סיפור עם הרב, המלך ירדן, תכף נגיע. שוט לב חיים שאל, נשאל, אם אדם רואה מלך רשע כי ירבעם בנבט, הוא מברך או לא מברך? יש סיפור בגמרא על דיוקלטנינוס. יש סיפור בגמרא שהוא היה רואה חזירים בטבריה. וכל פעם שהוא היה עובר ליד בית, ליד בית מדרש של רבי יהודה נשיאה, לא רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה זה יותר מאוחר, היו הילדים יורדים, צוחקים עליו, רואה חזירים, כן? לימים נעשה מלך. אמר, היהודים צחקו עליי, למד אותם לקח. הלך, ישב אצל פמיאס. פמיאס, איפה זה? בניאס, כן? נחל דן באזור הזה, יש שם, כן? ושלח כתבים לטבריה, ואמר, אני גוזר על היהודים שיבוא עליי במוצאי שבת, בצאת השבת. אבל מה, כדי להביך את היהודים, הוא שלח את הכתבים בערב שבת בין השמשות, ציווה לשלוחה ואמר לו, לא תתן להם הכתבים, אלא בערב שבת מחשיכה. ירד רבי שמואל בר נחמן לרחוץ, וראה את רבי יהודה נשיאה לפני בית המדרש, פנה וחולניות, אמר לו, למה אתה ככה עצוב, למה אתה חיוור? אמר לו, תראה, קיבלתי מכתב, והמכתב אומר שאני צריך במוצאי שבת להיות אצל הקיסר, והקיסר הזה לא נתן אפשרות להגיע, מה, אני שם שבת? אמר לו, בוא רוחץ שבורעך עושה לך ניסים. כן? מספרת הגמרא, נכנסו למרחץ, בא לשם איזה שד אחד, אמר לו, יצא רבי יהודה נשיאה לגעור בו, אמר לו, עזב אותו. לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה ניסים על ידי שדים, ומוצא שבת, לקח אותם, העמיד אותם לפני, מטבריה, הביא אותם לבניה, לבניאס, העמיד אותם לפני דיוקלטנינוס, אמרו למלך, הנה הם הגיעו. אמר המלך, אני גוזר שיסיקו את המרחץ שבעה ימים ושבעה לילות, ייכנסו וירחצו ויבואו אצלי. בקיצור, המים רותחים, אש, כן? בא אותו שד, קירר להם את, את המרחץ, רחצו, נכנסו ל... אמר להם דיוקלטנינוס, בשביל שאלוהיכם עושה לכם ניסים, אתם מזלזלים במלך. אמר לו רבי יהודה נשיאה, בדיוקלטנינוס, רואה חזירים, זלזלנו. אבל דיוקלטנינוס המלך, אנחנו לא מזלזלים. כשהיית פעם, היית מישהו אחר. עכשיו אתה מישהו אחר. בגמרא יש סיפור בירושלמי, שהלכו לקבל את פניו, רבי יוחנן. אז אם הלכו לקבל את פניו, זאת אומרת שמקבלים גם כן פני מלך רשע. לכאורה מזה הוכיחו
שמותר גם לקבל פני מלך רשע. אבל באמת, זה לא ראיה. למה? כי לכאורה, דיוקטלינוס, משמע שבסוף הוא חזר בתשובה. היה סיפור על הרגוצ'ובר. הרגוצ'ובר היה בעל שפנת פענח, היה אחד מגאוני הגאונים של אירופה. אומרים עליו, הראש שלו היה כמה איינשטיין בפנים. גאון עולם היה. עבור הרגוצ'ובר, היו מספרים עליו שהיה נוסע ברכבת, בדרך היה חוזר, לומד חצי שעס, בדרך חזרה חצי השני, כך היה הראש שלו. גאון עולם. ופעם היה בלווינסק, והיה שם איזה מלך רשע, ושאלו אותו, האם אתה קיבלת את פניו, ומה בירכת? הוא אומר, כן, בירכתי בורא פרי האדמה. אמרו לו, למה? אמר להם, על מה אמרו שם, אם יזכה, יבחין בין מלכי האומות למלך בדוד? על מי? מלך שהוא בן אדם. מלך שהוא מתנהג כמו מלך, והוא מתנהג, אבל אם הוא לא מתנהג כמו מלך, אם הוא מתנהג ברשעות, מה אני אקבל את פניו? אבל זה לא פשוט כל כך, מכיוון שבפשט הגמרא משמע שאפילו מלכי האומות, אפילו פרעה, אפילו אחשוורוש, אפילו דיוקטלינוס, כל הדוגמאות שהגמרא מביאה, לאו דווקא מדובר במלכים למדבר צדיקים. והיה מעשה. היה מעשה עם הרב זוננפלד. היה מעשה עם הרב זוננפלד, שהוא הגיע לארץ בשנת תרנך, וילהלם קיסר גרמניה. יצאו כל גדולי ירושלים לקבל את פניו. אמרו לרב זוננפלד, צא לקבל את פניו. אמר להם, מה שאמרו חכמים לעולם, השתדל אדם לרוץ לקראת מלכי ישראל וכו', לא נאמר על מלך מזרעו של עמלק. אמרו לו, עמלק? איך אתה יודע שהוא עמלק? אמר להם, גרמניה, יש גמרא שאומרת, אומרת הגמרא, מגילה, דפיו, אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לאסב תאוות ליבו, זממו אל תפק, אומרת הגמרא, זו גרמניה של אדום. והגרא הגיע שם וכתב גרמניה של אדום. שלמנה הם יוצאים, מחריבים את כל העולם כולו. ורבי יעקב אמדינטי גם כן הגיע גרמניה, כן? יוצא לפי זה שמה שנאמר לסנחריב שהוא בלבל את כל אומות העולם, זה נכון, אבל לא את גרמניה. וגרמניה, זאת לפי הגמרא, זה המלאק, דברה מסכת מגילה. בדורנו, מי שקורא את הגמרא הזאת, מקבל צמרמורת. אומר, מלכות שרצה לכבוש את כל העולם, אנחנו מכירים אותה. מלכות שרצה להשמיד, להרוג ולאבד כל העם היהודי, אנחנו מכירים אותה. אז הרב זוננפלד, שהיה הרבה לפני השואה, ידע בגאונותו, גאונות, ידע בגאונותו שזה מלך עמלק. אז לא רצה לקבל את פניו. אבל זה לא ראיה לכל שאר המלכים, מכיוון ששאר המלכים אולי לא עמלק. וכאן יש צורך לקבל את פניהם ולברך, אבל שוב, לא מדובר שאתה אומר מלך רשע, הכוונה מלך רשע, רשע, כי כל המלכים האחרים הם לא למדבר צדיקים. יש עוד, מעשה, שאלת על חוסיין. אז היה פעם מעשה עם הרב עליו השלום, שני סיפורים היה. היה סיפור אחד עם שי עגנון. שי עגנון הגיע פעם לרב יצחק ניסים, ואמר לו שהוא זכה בפרס נובל, הוא צריך לקבל אותו מפני מלך שוודיה. אז שאל אותו כל מיני שאלות, הלכתיות, והרב היה שם. אז הרב אמר לו, תברך, ברוך שחלק מכבודו לבשר ודם. אמר לו, באיזה שפה אני אברך? אמר לו, זה לא משנה, אתה יכול לברך את זה באנגלית, אתה יכול לברך את זה בשוודית, העיקר שהוא יבין, כן? והוא חיפש את השפה המתאימה וברך. אותו סיפור היה דומה עם יגאל ביבי, שהיה חבר כנסת, סגן שר.
הוא סיפר שהיה צריך לפגוש את חוסיין, מלך ירדן. והוא שאל את הרב, לברך או לא לברך? אמר לו, חוסיין, הוא לא באמת מלך. השלטון שלו הוא לא, אמר, תברך בלי שם המלכות. אז כשהוא היה שם, אז הוא ברך. אמר לו, חוסיין, מה אתה אומר? ואני מברך שהקדוש ברוך הוא נתן לך כבוד. אמר לו, חוסיין, ולמה כל האחרים לא ברכו? אמר לו, הרב שלהם לא אמר להם. הרב היה אומר, מי שרואה מלך בטלוויזיה לא מברך. ולא עוד, הוא אומר, יכול להיות שכשיבוא מלך המשיח, יגידו, טוב, אתה רוצה לראות אותו? תראו אותו בטלוויזיה. אומר המשנה ברורה, למה אנחנו יוצאים בחוץ ומברכים ברכת לבנה? הגמרא אומרת שזה כמו להקביל פני אביב שבשמיים, נכון? כשאתה הולך לקבל פני מלך, איפה אתה מקבל אותו? בחוץ. כל הסיבה שאתה ברכת לבנה יוצא החוצה, כי זה כמו לקבל פני מלך. לקבל פני שכינה. זה הסיבה. צריך לדעת את העניין הזה. יש שאלה, האם מותר לרוץ בשבת לקבל פני מלך? תפילה הזאת ראיתי אותה בשם הרב בן שמעון, בקובץ זכור לאברהם. אז הוא אומר, האם מותר בשבת לרוץ? הגמרא אומרת, תשתדל אדם לרוץ לקראת מלכי ישראל, ולרוץ בשבת, כתוב שאסור. כתוב הלכה אומרת, מעשות דרכיך, שלא לא יהיה הילוכך של שבת, כי הילוכך של חול. רק מה אומרת הגמרא, השולחן ערוך כותב, שלנערים שמתענגים בריצתם, מותר להם, כי זה עונג שבת. אבל סתם לאדם, בשבת, יש הליכה של שבת. אז מה הדין אם אתה נמצא פה בבית כנסת, יצאת מהתפילה, אומרים לך, עכשיו פה למטה, ברחוב הראשי, בכניסה לירושלים, כביש מספר אחד, עובר מלך, עובר איזה אחד שהוא ראש מדינה. האם מותר לך לרוץ בשבת, מפה עד למטה, כדי לראות אותו ולברך את הברכה, או אסור לך? שזה, הוא מביא בזה שאלה, והוא אומר, בשורה האחרונה, שמותר גם לרוץ בשבת, כי כל האיסור של מרוץ בשבת הוא לא איסור דאורייתא, הוא איסור דרבנן, והתירו אותו, ובמקרה הזה גם יש לו הנאה. הוא מביא בשם פתח הדביר, כך, מי שהיה רחוק מן העיר וידו דורבין, מי זה דורבין? משקפת. והוא קנה חלול שקבועים בו זכוכיות עבות ומקרב אותם החוצה אל העין, צופה ומביט בו, בתוכו כל אנשים עומדים מרחוק, ואת המעשה אשר יעשון ומכיר בראייתו מי ומי האנשים ההם כאילו הם לפניו ממש קרובים עליו, וראו אותם במראה ולא בחידות. וזה האיש צופה מרחוק על ידי הדורבין את המלך בכבודו, יוצא ממקומו ממקום למקום ורצים לפניו רכבו פרשה וחילו, חיילים חיילים, כיתות כיתות, כל קט מהם לובשים במנה לבושים ובגדי רקמה משונים מאחרים, וכולם עם נשק, קט משוררים בכל מיני זמרה. האם אדם כזה מברך? הוא לא מברך. הכלל בדרך כלל, זה גם מאוד דומה לשאלה, שכל אחד מאיתנו נתקל בה, אתה בא לחתונה, כן? הרב עושה את החופה, הוא מברך ברמקול. אתה עונה אמן או לא עונה אמן? אז הייתי פעם בכמה חתונות, אמרו לי, לא, לברך בלי רמקול. הוא אומר, זה לברך בלי רמקול, מי ישמע? אמרו לי, אבל אם שומעים אותך, אם שומעים את הרמקול, לא שומעים אותך. אז פעם שאלתי את הרב עליו שלום, אמר, אם אפשר לשמוע, אם יש שקט במה, ישמעו אותך? ישמעו אותך. למה לא שומעים אותך? כי אנשים מקשקשים קצת, נכון? אז בשביל להתגבר על הדיבור שלהם, אתה משתמש ברמקול, זה בסדר. אם אתה יכול לראות בלי המשקפת, אבל מה אתה רואה את זה מרחוק? אמרנו, אתה לא חייב לראות בדיוק את הפנים של המלך, אם שהוא מסתכל עליך עם הפנים שלו ומחייך. גם אתה רואה חלק, כמו רב ששת, זה גם נקרא לראות. כשאתה רואה את זה עם משקפת, אז ראית. לא ממש, אבל ראית. אז אפשר על זה לברך. יש עוד כמה הלכות שקשורות לדיון הזה.
בירושלמי כתוב שכשקיבלו את פני המלך לא רצו, יצאו לכבודו בלי לרוץ. ויש לזה שאלה, האם באמת גם כשאדם, האם באמת הפסק הוא כמו הבבלי או כמו הירושלמי, דנו, האם מותר גם לרוץ כדי לראות פני המלך או רק ללכת ולראות את פני המלך בלי לרוץ? להלכה נפסק שדווקא כמו הבבלי, שהבבלי מביא את זה בשלוש מקומות, שהבבלי בשלוש מקומות אומר, תתאמץ מאוד, כיוון שההתאמצות שלך בסופו של דבר היא, כמו שאמרנו בהתחלה, היא זאת שמאפשרת לך להבחין בין מלכות של גוי למלכות של מלך המשיח. אנחנו לומדים את ההלכה הזאת וצריכים לשים לב. זאת לא פעם הראשונה שמלכי האומות מגיעים לירושלים. אנחנו חושבים שהם מגיעים לטקס הזה שעושים אותו ביד ושם, לניצחון על הנאצים, וזה חשוב מאוד, וחשוב מאוד להדגיש בעיני העולם שצריכים לחלות את הרשעה, מלכות הרשעה כי עשן תכלה, חשוב מאוד, וחשוב מאוד להדגיש את זה ולחזק את הנקודה הזאת, כי זה לא רק נקודה פרטית שלנו, צריכים לדעת שמלכות הרשעה של היטלר היא פגעה בעמים רבים, לא רק בעם ישראל. אמנם אנחנו נפגענו יותר מכולם, אבל האכזריות שלו הייתה גם כלפי הצרפתים, גם כלפי האנגלים, גם כלפי הרוסים. עשרות מיליונים, אומרים כמעט 100 מיליון אנשים נהרגו במלחמה הזאת. כשהרשע הזה נכחד מן העולם, זה סיבה לחגיגה לעולם ויש מצווה לחזק אותו. כי זה בדיוק מה שרוצים האיראנים וזה שרוצה המנהיגו בצפון קוריאה. אז זה לא, נכון שזה לא באים כל הגויים לבית המקדש, אבל באים לירושלים. וזה שהגויים באים לירושלים זה אימון. אימונים שנערו אליו כל הגויים. אימונים שכל אומות העולם יתחילו להבחין במעלתה של ירושלים. תראו, אנחנו לפעמים קצת רואים, זה לא פוליטיקה. הכבוד שאומות העולם נושאות לירושלים, זה כבוד עצום. זה כבוד עצום. ובמיוחד אני רוצה להדגיש מה שאמר סגן נשיא ארצות הברית, כמה וכמה פעמים. הוא אמר, קבל עם ועולם, לא במסתרים, לא בשקט. אמר קבל עם ועולם, אנחנו כל ההצלחה שלנו באמריקה, היא נובעת מכך שאנחנו אימצנו את הערכים שלכם שצמחו כאן בירושלים. שאנחנו מאמינים בדברי הנביאים שאמרו אותם כאן בירושלים. ואחד הדברים שהוא רגיל לומר אותם, שמעתי אותו אומר את זה כבר כמה פעמים, כנראה שזה אחד הדיבורים שנתן לו התעוררות גדולה. אז יש פסוק בישעיהו שאומר, היולד ארץ יום אחד, אם יוולד גוי פעם אחת, האם ייתכן שארץ תיוולד בפעם אחת, שעם ייוולד בפעם אחת? כך שואל ישעיהו הנביא, והוא, ישעיהו בעצמו עונה ואומר, כי חלה גם ילדה ציון את בניה. הוא אומר, זה דבר שאין אותו בהיסטוריה, אין אותו בכל כדור הארץ, וישעיהו אומר לנו מראש שזה יקרה לנו. מדעו לכם, ארץ ישראל הייתה ארץ מתה, שממה. כולה קדחת, מלאריה, ריקה, רק יתושים צמחו פה. יתושים, פלחים וכמה טורקים היו פה. ובבת אחת, המדינה הזאת שהייתה כל כך זנוחה, ארץ אוכלת יושביה, משקלת גויים מנך, איך אומר יחזקאל, משקלת גויים, ארץ שכל מי שבא לפה נהיה חולה. רבע מתושבי הארץ היו חולים במלאריה. משקלת גויים מנך. כך אומר. והארץ הזאת בבת אחת הופכת להיות אחת המדינות הכי חזקות מבחינה חקלאית, חזקות מכל מיני כל בחינות שהיא. ארץ מתה הופכת להיות ארץ פאר, ארץ זבת חלב ודבש. ועם שהיה עם מת, עם שיצא מאושוויץ, יצא מהשריפות, נולד בבת אחת. אומר ישעיהו, האם יולד ארץ ביום אחד?
הבאת גוי פעם אחת? כן. כי חלה גם ילדה ציונת בניה. זה המשפט שהוא אומר אותו כל פעם, ואומר אותו בבית הלבן, ואומר אותו בסנאט ובבית הנבחרים בארצות הברית, ואמר אותו גם פה בבניין הכנסת. הוא מאמין שכל מה שקורה עכשיו בירושלים, זה ראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך. אנחנו צריכים לדעת שמה שקורה השבוע בירושלים, זה חלק מתהליך הגאולה של עם ישראל. שאומות העולם באים לפה פעם אחר פעם, ורואים את כבודה של ירושלים, וישועתה כלפי תיבר, ורואים את הכבוד של ירושלים, ורואים איך היא נבנית, ורואים את מלכות ישראל, אז נכון, זה לא נערו הגויים לבית המקדש, אבל זה בדרך. הם נמצאים ברחוב הנכון, לא בבית הנכון, אבל ברחוב הנכון הם נמצאים, וזה בסדר גמור. וזה בדיוק הדבר שאנחנו מזכירים כל הזמן. למה אנחנו מזכירים אותו? כי בסופו של דבר, יש דבר בפרשה, אומר לכם אותו ממש פלא, כן? בפרשה, אני ספרתי, כמה פעמים כתוב שפרעו מחזק את ליבו? כמה פעמים? בדוק, נדמה לי 12 פעמים. 12 פעמים כתוב על פרעו שהוא מחזק את ליבו. 5, השם מחזק את ליבו, 7, הוא מחזק את ליבו. מאידך, כתוב 13 פעמים שהקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים ביד חזקה. ולא רק שהוא מוציא את עם ישראל ממצרים ביד חזקה, אלא את היד החזקה הזאת הוא נותן לעם ישראל, מוליך לימין משה זרוע תפארתו. ולכן רדפו מכם 500. כמו כן, כמו הדבר הזה, יש גם, כתוב בתורה, שפרעו מכביד את ליבו, כתוב כמה פעמים, 5 פעמים כתוב, שפרעו מכביד את ליבו. כנגד הכבדות של פרעו, אז כתוב שהקדוש הוא מכה את פרעו בערוב כבד, בדבר כבד, בברד כבד מאוד, בהרבה כבד מאוד לפניו לא היה כן, הרבה כמו ואחריו לא יהיה כן. כנגד הכבדות שלו, מכות כבדות. אבל הכי חשוב, שכתוב שהקדוש ברוך הוא מתכבד בזה, והיא כבדה בפרעו וכל חילו. ואת הכבוד הזה נותן לעם ישראל, שעם ישראל יוצא ממצרים עם מקנה כבד מאוד. הכבדות הזאת, שבהתחלה באה בשלילה, היא מתהפכת לכבדות חיובית. היא כבדה לפרעה בכל חילו, זה מופיע 3 פעמים בקריאת ים סוף. הכבדות שהייתה מכבידה על משה, שהכבד פה או כבד לשון, היא בסופו של דבר מתהפכת לתורה שהיא כבוד לעם ישראל. זאת אומרת, אותה מדרגה שהייתה בשלילה אצל אומות העולם, היא מתהפכת לחיוב בעת הגאולה. אנחנו, ברוך השם, זוכים עכשיו, זוכים בירושלים השבוע, לראות כבודם של מלכי אומות העולם, שזה חלק מכבודו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים שזה הכל הכנה, שאם נזכה, נבחין בין הכבוד הזה לבין הכבוד שיהיה לירושלים, ואני אהיה לחומת אש סביב ולכבוד יהיה בתוכך, אמן ואמן. מורי ורבותיי, אנחנו רק רוצים לפני שמסיימים לומר שהשיעור הזה מוקדש אלו נשמת משה בן מרים ודוד חרורי, שהיה פה קבוע בשיעור, אלו נשמת יצחק בן אסתר עליו השלום, רוח השם תנחם בגן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.
אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה לך.